סרטון חדש! קום! יאר! אומי גודנס, כמעט קראתי לך את האדידס החדש. מה אתה עושה? תח הכל, מה יהיה יהיה? יאללה, הביתה. אז בסרטון של היום, פתחנו מלא מלא חבילות בהזדמנות באמת האחרונה כנראה להוציא קלף טוטי, ואחרי זה עשיתי גם איזה שני אייקונים חמודים. אז חבר'ה, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להודות לכל מי שנרשם לערוץ, אנחנו גדלים בקצב פשוט פסיכי, לכיוון 100,000 סאבים. אז אם עדיין לא נרשמתם, לכו עכשיו, תירשמו לערוץ, תעזרו לי להגיע למטרה הבאמת מטורפת הזאת. זה חשוב לי ממש להגיע לשם, ורק אתם יכולים לעזור לי. אל תשכחו ללחוץ על הפעמון בשביל לקבל התראה, תנו בלייק על הדרך ויאללה. בואו נתחיל בסרטון. אהלן! מה נשמע אחי? בטוב אחי? אנחנו בצ'אנס האחרון להוציא טוטי. אין עוד צ'אנסים, פשוט אין צ'אנסים, נגמרו הצ'אנסים. אני אשאל אותך שאלה פשוטה, יש סיכוי לפגוע היום? כן. חד משמעית. חד משמעית. יש את הפרסים של החודשיים גם של הרייבלס, הכל. ויש אייקון גם? פחות יש, כן, אצלי יש אייקון, יהיה בסדר. יהיה בסדר, תמיד יהיה בסדר אח שלי. אלי דיוויז'ן, סיזן 3. קונגרטוליישן. חלשים, ניו דיוויז'ן. הא, הוריד אותך דיוויז'ן, ביי. מה יש לנו אמרנו? 14 חבילות. קצת חבילות יש לי. לא וואו. למה עשית רייבץ? היה בג. איזה בג? היה בג. אתמול היה בג. פעלה אם היו גברים, היו נותנים לכולם. כל מי שעשה, לא עשה, היו נותנים לנו את החבילות. אימא, והם מוסיפים לך 18 ניצחונות, סתם. מה זה 18 ניצחונות? 18, לא החודשי, 18. איך? בואו, אני לא עשית גם חודשי, לא עשית כלום, אחי. ואתה רוצה לפגוע לי בטוטי. תראה, אני מצפה לפגוע באייקון, בארליין. אייקון. באייקון ארליין. בינתיים לא פגעת ב-83, אתה רוצה אייקון. תגידו, גם לכם חבר'ה יש רק ספרדים כאילו? או שזה רק לנו? אני לא מצליח להבין. רק לנו. רק לנו? באמת? רק לנו. אתה מסתלבט? לא. אין לך חבילות טובות, אוהד, יא בן אלף. יש לי. אין לך כלום, אחי. 11 כפול 11. 11 כפול 11 פלוס? 11 כפול 80 פלוס. ג'מבו. 83 פלוס. זה מסכים ברדו. יש. למה לא ימינה אחי? למה לא כחול? למה לא צהוב? למה לא נעימה? אני יכול לראות אותו קוויקסל ישר. 81 כפול 81 50 אלף. הבנת? או לא הבנת? מה 50 אלף? לא יהיה היום טוטי אחי. מה תראה, אצלי אני לא מצפה. סליחה אני מצפה. אצלי? שפרוסים יותר טובים את המנגני? בטח. אבל בהזדמנות האחרונה לקבל טוטי הם חרבנים עליך עוד. הם חרבנים עליך, תראה. יאללה, אני אומר תשלח להם מייל אחי, ספרדי. אין, רק אצלנו, זה רק אצלנו. ספרדי וספרדי. כך. מה? די? את הכבוד. תפגוע לי במשתמש בטוטי. מרגיש את זה בפנים, אתה מרגיש את זה. אתה מרגיש את זה? מרגיש, לא יודעת מה אני מרגיש. מה אתה מרגיש? מה אני רואה? 83. 84, סליחה. בסדר, 84, מניחה. דאבליו, אח. יאללה, אייקון יוצא לו עד. אחרי זה עוברים למסע של גבאי, ואחרי זה עוברים ללכת לישון חבר'ה. צ'אנס האחרון לפגוע גם באייקון. מה איזה ביצי הזה? 3 עשיתי. אחד על איטל פיירו, אחד קנברו. אחד מיקס פלייר ספק. ועכשיו אחד על... פה אתה רוצה לפגוע, יאנו. לא, אני פותח את זה. עשי יופי, תראה איזה יופי. אראוחו! אלוהי החוליטים, אלוהי האוסביואים, אלוהי הקרויפים, אלוהי הארניינים. אתה יודע מה, אני קונה רוברטו קרלוס גם. רוברטו קרלוס. אני קונה מגן טוב. חץ. אז אתה כלעד. יש מצב שזה שדרוג של הדסי הקודם. וואה. נעלם זה טוב או לא? הגנה נמוכה וזה טוב. וואו. אבל זה לא יכול להיות ארניין אחי. ארניין 80. זה לא יכול להיות ארניין. כי ארניין הוא 70 פיזיקה. לא, הוא 80. כן? כן. ריבינג 80. לא, זה לא טוב. אין מחר. 88 זה לא טוב. חולית. איך חולית? לא טוב אחי, לא טוב, לא טוב, לא טוב. לא טוב, לא טוב, לא טוב! לא יכול לראות את זה, הוא השתנה אצל הפיקסל. מה זה? אחי, אנחנו כולה עברנו משתמש, דחפו לנו אפדייט. על מה אפדייט? על מה? משחק זבל! תגידי, מה עשית פה? משחקתי קצת דרפטים, מה יש? נראה לי שיש לך חמש חבילות של זה. תגידו מה חבילות יש לך. 31. על סמך מה? יש מצב שיהיה פה אייקון. אנטריד, אנטריד, כן. בטח, איך... כמו שיש לי אנטרידים, אבל... אין לך גבוהים. יש לך גבוהים? אין לי גבוהים, אין לי גבוהים. אין אמונה, בספר תורה אין אמונה. אין, אחי, אין... שנה שלמה, שנה שעברה לא הוצאנו אחד. אחד לא הוצאנו. בזה? בזה. היא בלתי אפשרי להוציא. כלבים. אליט דיוויז'ן, סיזן 3. שניים סיימת רק? מה שניים? אם דמי אתה מסיים אחד. מה? זה בסיזן עצמו. לא, לא עשיתי, לא עשיתי 90 משחקים. נראה לך מה אני... פלדמן. מה, אני תנורי? למיליון אני מגיע היום. הגעת למיליון? כן. תראה לך מה שאתה רוצה. התחלנו. התחלנו. אני בדרך. יפה.
יאללה. בוא, אי אפשר. מה יאללה? יאללה. 83 הכי גבוה, מה אתה אומר לי יאללה? חבילה להעביר את הזמן הזה. כמה טו? 81 פלוס. גם מכל דבר 81 פלוס. אבל תחכה, אולי הם בפה. איך? כמעט. מה אתה רוצה? למה? כי הוא זה? לא, כי הוא מהיר. כי הוא כן? כי הוא מהיר, מה הקשר? ואם הוא אלעת עם גוש עזוף? איזה אלעת יא, בן אלף? למה יש 30 חבילות, אוהד? אני לא יודע. מה עשית פה? כלום, ראית, נכנסתי. אופה. אופה. תן לי לנחש. על 84, מה אתה רוצה? ברכה, דגל. וואה. מתקרבים למיליון. כמה? 20,400? 800,500. אופה. ספרדי. ספרדי כפול. אני שונא אותם אחי. תורף. לנו צרפתים, אנגלים. תורף. תן לי אוסבקים. תן לי ישראלי אוסקר גלוך. תן לי יפנים. תן לי ישראלי מנור סולומון, אל תן לי לראות את הס... תן לי ליאל עבדה סילבר. גם לחברת המעניינות, ברוך לא. השם. מה לא? עדיין לא. מה לא, באמא שלי יש פה טופי. קרוב אחי. סרבי. טאדיץ'? איזה גאומן. טאדיץ' און פייר. טא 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 טאדיץ' און פייר. אתה יודע לקרוא את ככה? טא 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 טאדיץ' און פייר. מה, אתה בחוג? נא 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 נא. בוא לראות מה זה כל הרי גולדפקים האלה. מה קרה? מה קרה אחי? מה קרה? מה קרה? דבריינה. איך? איי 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 איי. הוא דודי. איזה קוליבלי קטן. מה אתה? איזה ספרדי רק לא. בראתי. גם הוא עודף מסריח אחי, איזה עודף הוא. הלוואי שיהיה לו כל החיים, כל חבילה שיהיה לו. תחכים היום במרוץ המיליון. יש לך 5 חבילות של 81 כפול 11. ומה זו? אני נבהל מהדברים האלה אחי, למה? למה? אוי. טרייד? ברכה. 50,000 נראה לי. רגע, תראינו כל אנחנו מלקים את כל הקטנות, כל אלה שלא צריכות להיות, כל הבעייתיות. כל הדאגלס רויז האלה, דייגו קרלוס, דאגלס רויז אני אומר. רק שידע שראיתי מישהו, בוודאות, קיבל 9 שחקני טוטי, פרסט אונר. 9. תעשה עם זה מה שאתה חושב מעכשיו, אחי. יש לו משתמש, אתה יודע, הוא רשום בטאבו אצלי. גרמני, טוני קרוס, לא, נויר, לא. זהו? עוד לא. אני אגיד לך מתי זה מתחיל להתחמם. עכשיו נראה לי. עדיין לא. אבל אולי מישהו טוב? אולי שמייקל? די, כן? די, עם האוידברג הזה, די, פה יושב לי. כל עוד הוא לא ספרדי צריך להגיד תודה, אחי. וואו, וואו, כמה אנדרידים יש לי בקלאב. או אדון פייר. למה אתה מגפק? היה מגפק? למה ראה מגפק? למה ראה מגפק שיש מגפק? אך מסי. איזה מסי? חבר שלו. טיבו. במגפק יש יותר מזל. איך? איך? ראית? איך יח, איך, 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 איפה? תעדכן לו שזה מגיע ל-25. נה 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 זפתה און פייר. הרבה זמן ראיתי אותו, תדע לך. שבוע שעבר ראינו אותו. יש לי אותו. זהו. כולם מעניינו אותו עכשיו. זהו, מעכשיו. איך, אבל 50 אלף הם זבל, ידענו, אנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים את זה, אחי, אנחנו יודעים את זה, אנגלי. תן לי אנגלי. תן לי אנגלי. בלה. בוא נשמונה. בסדר, ברכה. תראית? כן, לא. לא? ברכה. יש שם שהוא עוד אחד מתחת? 87, 86. יאללה עוד 50,000, תן לי אותו עד. תן לי כחול. לא, מספיק, מספיק, מספיק. לא יצא פה עוד פעם. וואי, וואי. כחול, תן לי כחול. פרעתי. יש. מה יש? שי, יש שי פה. וואו, אנטריד. יש. מה, אתה רואה עקום? אתה רואה עקום היום? תן לי כחול. וואי, 3 רצוף. מה קורה? 3 רצוף. דיבלה. שכחתי שהוא קיים, נשבע. נשבע. 86 זה טוב. יש לו פרצוף כאילו שמו לו את הפילטר של תינוק. וואלה, כן. יש חבילות אחרונות, אוהד. שש חבילות, אוהד, אוהד. יש חבילות אחי, שש חבילות אחי. לא, למה? מה זה, 81 כפול 11? נייס. נחמד. נחמד. זה 85'ים? אוי ובוי. אין לי כאילו טרייד יותר. רק אנטרייד. היי. חבר של 100,000, תראה איזה זבלים. אוי ואבוי. ברכה. זה לא בראתי, הרווחנו. וואד. פעם אחת. מסע, אחי, מסע. אוף. מסע לג'קו. איך, 84, איך, איך. אלם, אחי, אני באלם, אני באלם. אוו, אנטרייד גם. איך, אחי. איך, אחי, איך, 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 אחי, איך, טוטי. איזה
איזה טוטי. למה לא טוטי השני, אחי? למה לא... אייקון טוטי. למה? זה באמת לא ראיתי אותו, שש שנים. למה? יש לי אותו בטוח. אין לי אותו, נראה לי. יש לי אותו. יש לה ג'וטה, 84 פלוס. צ'אנס האחרון לגבוה טוטי. טוטי! עידה לאו. הלאה. הלאה. לא, איך הלאה? בחבילות, יאללה. 84 פלוס! איפה פלוס? עקצו אותי, בספר תואר עקצו אותי. חץ. אורבן. חץ. בוא תראה. טן טן טלדן טן טלדן טן טלדן. טן טן טלדן טן טלדן טן. שחקן התקפה. מה זה משנה? 65? שחקן התקפה. פלא אולי. דיניה אולי? פלא. פלא? אין אני מחדב את הפלא. איך פלא, איך פלא. 96? איך פלא, יאח, איך פלא. מי זה אבל? לא יודע. לא, לא טוב. לא טוב בכלל. חגי! שווה משהו? שווה בעיטה לגב. אתה יודע מה? אני מראה את הסטאט הראשון. אם אתה מנחש, תוך 5 שניות מי זה אני דוחף לקוויקסט? יאללה. 81 פיזיקל. פטיט. 3. פטיט? לא, לא, לא פטיט. רגשתי. 3. 2. פירס. פירס? יואו, דיפנדינג 45, מה אני רואה? מה, זה מישהו טוב, אחי, נראה לי. איי, בבקשה פה גבוה. 86 דריבלינג, לא, לא ג'רזין, לא יכול להיות. פאסינג טוב, אחי, כן. מה, קיבלתי לארסון? יואו! בבקשה, בבקשה. שוטינג גבוה, מתחנן. פייס גבוה, 86. טוב, יש לנו לינק לבייל, אחי.